בוקר טוב לכולם. בעזרת השם לעילוי נשמת אלון פרנס בן ניסים, ברוך השם תנחנו בגן עדן. מי שיש לו סבלנות יישאר קצת בסוף, נגיד משהו ככה, ט"ו באב, יום האהבה, אבל כמובן כמו שהגמרא אומרת, זה לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו יום כיפור, ט"ו באב, זה ימים מאוד מאוד נשגבים דווקא היום הזה. כן, כתוב, בן איש חי אומר שמזלו של האדם הוא גם מקשה, כן, הוא מקשה בסוף עונה, הוא שואל שאלה כזאת, ידוע איך הולך העניין של האדם שהמזלו עולה או הפוך, הוא אומר תלוי מתי הוא נולד. אם הוא נולד בתחילת חודש, אז ככל שהחודש ככה עולה ועולה, נכון? א', ב', הוא אומר מזלו עולה. עכשיו כשאתה מגיע לאמצע, כן, אחרי זה מה קורה? יורד חזרה, נכון? באמצע, אחרי זה יורד שוב, כן, בירח הכוונה, כן, יורד שוב, נהיה קטן יותר. אז הוא אומר, האדם שנולד מא' עד ט', המזל לא עולה מט' עד סוף החודש, מזל לא יורד. טוב, שאלה. הוא אומר, בסדר, זה נכון מה שחז"ל אומרים, אבל הוא מקשה, הוא אומר, תשמע, ראיתי אנשים שנולדו בהתחלה, ודווקא מזלם ביש, והפוך, ראינו דווקא מזלם, איך יכול להיות? שואל. את האמת, הוא עונה, וזה תשובה מעניינת ומנצחת, וזה נותן הרבה רבדים, הרבה אדם ככה לפעמים נתקל לכל מיני שאלות, אז הוא יבין שהעולם הזה הוא בעצם העולם גשמי, עולם שקר, ככה אומרת הגמרא, העולם השקר. אז במילא התשובה היא ממש ממש מנצחת. הוא אומר, תדע לך, זה נכון. והעניין הוא שזה קשור לנשמה. מתי הנשמה נוצרה? מתי הנשמה נבראה? אז זה כן קובע, אז אנחנו לא יודעים. יכול להיות שאני נולדתי בתחילת חודש, כן? בוא נפרגן לעצמנו. יכול להיות שנולדתי ככה לקראת סוף, אבל הנשמה שלי אולי נבראה באמת בתחילה. נכון? ואז במילא המזל שלו עולה. מזלו של האדם, אותו האדם, המזל לא עולה. טוב. אז זו תשובה מאוד מנצחת, אפשר לקחת את זה לכל מיני רבדים, וזה האמת ככה בן איש חי לפחות פוסק. טוב, אז ברוך השם, נגיד את זה לקראת סוף, עניין של שלום בית, בלי נדר. אנחנו פרשת ויתחנן. ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, כן, ידוע, תפילה, כמה שהעניין של התפילה דבר גדול מאוד, אדם לא יחסוך בתפילתו, כמה שאדם צריך לדעת, כל דבר ודבר, להתפלל מעומק ליבו, איך לדייק עוד יותר. הנה, חוויתי השבוע חוויה ככה לא דייקתי יותר בתפילה, כן? לא דייקתי, לא אספר בדיוק מה היה, אבל אמרתי, טוב, הלוואי שנגיע בעזרת השם, ונגיד סתם דוגמה היה שם, כן? לא יהיה תור, לא יהיה אנשים. בסדר, דוגמה, לא היה תור, לא יהיו אנשים ככה שהכל יעבור חלק, למה אני ממהר והכל בסדר. התפילה התקבלה מדהים, התור לא היה, אנשים לא היו, הייתי בין הראשונים, אבל זאת הקופאית, פתאום יצא, מתחשק לה לצאת רגע, רק רגע, טוב, מה נעשה? אבל התפללתי, כן, אבל התפללת לא בדיוק, אתה צריך להתפלל, אבל דיוק, תראו מה זה, כמה שאדם צריך לשים לב. טוב, אחד אמר לי, תשמע, אין לזה סוף, נכון. הקדוש ברוך הוא, תדע לך, הוא מתהווה בתפילתם של צדיקים. אתה תתפלל. בסוף מה שיקרה, אתה מבין שזה לא משנה כביכול, נכון? כביכול, תחבולתו של יצר הרע, אז הנה, לא היית מתפלל. לא, תדע לך. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את התפילה שלך, הוא רוצה את ההכנעה. שאתה לא תגיד כוחי ועוצם ידי, מי אתה? תחשבו, הגמרא אומרת. מסכת ברכות שם, כמדומני רבי יהודה. אומר אדם, כן, לא יתפלל ואחר כך התחיל מה? לשאול, רגע, לבדוק, לערער אחרי התפילה שלו, זאת אומרת, לבדוק אחרי התפילה שלו. למה? הוא אומר, זה יכול לכאב לב להגיע, למה? הוא התפלל, פתאום לא קיבל. הוא יגיד, אבל התפללתי, הוא עושה את עצמו כאילו אני צדיק, וזה, ואז הוא כל הזמן, כמו, איך אומרים במרוקאית, הרמה, כל הזמן פה כזה, אבל התפללתי, זה כאילו בא מתוך נקודת גאווה, כי פעמיים, 3 התקבלה תפילתו, עכשיו לא, אז הוא מתחיל כאילו פתאום להפעיל את כל העניין של הגאווה, כאילו הנה, אתה רואה, אני צדיק, למה לא? ואז והוא לא אומר את זה החוצה, זה כל זה בפנים. כל זה בפנים. אדם ששומר דברים בפנים יכול להגיע חס וחלילה כאבי לב. נכון, מה זה כאב לב? התקף לב לא עלינו. זה ידוע ברפואה, ככה ידוע. למה? אדם שומר דברים בבטן.
כל זה בא, תדעו לכם מהמידה. מאיזה מידה? מידת גאווה, תראה מה זה. הוא אומר, תתפלל, אתה תתפלל. מה שבסוף השם החליט, זה מה יהיה. ומשה רבנו ידע את זה. הוא ידע בסוף שהוא לא ייכנס, נכון? הוא לא ידע, הוא ידע שהוא לא ייכנס לארץ. אז מה אתה מתפלל? הוא רצה להגיע לנקודה הזאת. הוא ידע. מה אמר לו? רב לך, אל תוסיף, דבר עוד בדבר הזה. טוב, הקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תוסיף. אני מוסיף, אני נכנס, מה הבעיה? לא. כל זה, כתוב, מעשה אבות סימן לבנים. מה רצה לעשות? להראות לעם ישראל, על אותו עניין, אותו עיקרון של הכאת הסלע. הרי אחד ההסברים, למה לא נכנס לארץ? הכאת הסלע, על אותו רעיון. מה הוא לקח? הוא אמר, דבר על הסלע. אז למה אתה מכה? למה אתה לא עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר? לא, הוא אומר, תשמע, לא רוצה שיהיה קטרוג בשמיים. אני אדבר על הסלע, נכון? בשמיים יהיה קטרוג. בוא'נה, אתה מדבר לעם ישראל, לא מבינים. אני אדבר על הסלע, והסלע מוציא מים, אפילו סלע מבין, ועם ישראל לא מבין, אבל לא רוצה שיהיה קטרוג בשמיים. אני אכה. תראו מה זה, ויתר על הכניסה שלו לארץ, ויתר, זאת אומרת, הם עושים, הצדיקים עושים כן, כל מיני פעולות, כדי שחס וחלילה, מה? איך אומרים, עוד פעם שוב אני חוזר לזה, מעשה אבות סימן לבנים. הוא מוותר על עצמו, הוא רוצה שעם ישראל לא יחטאו. שעם ישראל ילמדו, אותו עיקרון של מרים הנביאה. מרים הנביאה לא ידעה שאסור לדבר לשון הרע. לא ידעה. מרים, צדיקה, נביאה, איך זה יכול להיות? לא, ועוד מה? כתוב, לשון הרע אסור לדבר, נכון? אסור, כאילו אתה צריך לברוח מלשון הרע, כמו אש. אפילו אבק לשון הרע, אפילו טיפה. אתה אומר, רגע, אבל יש לי 10 זכירות שאדם צריך לזכור. אחד הזכירות שם, שנזכור את מה שמרים עשתה. מה היא עשתה? לשון הרע. רגע, אבל זה לא לשון הרע כשלעצמו, כשאתה מזכיר את אבון של מרים הנביאה. לא. צדיקים רוצים ומכניסים את עצמם ככה לגרדום, כן? לקורבן, כדי שעם ישראל לא יעשו את מה שהם עשו. תראו מה, זה ללמד אותנו. אומר רש"י במקום, שאף על פי שיש להם לצדיקים לתלות במעשיהם הטובים, אין מבקשים את המקום, אלא מתנת חינם. אז אומרים חז"ל במסכת ברכות, שכל התולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים. כמו חזקיהו, כן? הוא תלה בזכות עצמו, שאמר, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך, ותלו לו בזכות דוד אביו. טוב, ומכאן אפשר ללמוד בסייעתא דשמיא. כלל גדול מאוד בעבודת השם יתברך, שאין לאדם להתפלל בגבהות לפני השם יתברך, אלא יתפלל בתמימות, בפשיטות, כרשע עומד בפתח, וכך תהיה התפילה גם יותר קרובה להתקבל. נגיד בזוהר, הזוהר מסביר את זה, כן? הוא אומר, יש 3 סוגי תפילות, תפילה למשה, תפילה לדוד ותפילה לעני. בסוף דוד המלך, מה בוחר? כי יעתו, הוא בוחר דווקא תפילה לעני. תדע לך, ככל שאתה יותר עני, תדעו לכם גם, עכשיו אני שואל אתכם שאלה, כן? אדם עכשיו בא, זה קל ככה להיכנס, כן? לקחת צדקה, זה לא פשוט, אדם צריך להגיע כביכול לשפלות בתוך תוכו, תמיד לפעמים אתה אומר, בוא'נה, אני מכיר את הבן אדם הזה, הבן אדם הזה עשיר, מה הוא מחפש בפחים? מה הוא מחפש? לפעמים אתה אומר, השתבש לו המוח, אנחנו לא מבינים. כן, יש אנשים, אני מכיר, אחד בכלל גם יורד לשפלות, אבל מה, אתה רואה מה בסוף הוא עושה? הוא הולך, הוא מקבץ נדבות, אבל הוא הולך לא לשם עצמו, הוא הולך לאחרים לתת, אבל גם את זה, נבקש ממישהו עכשיו שיעשה את זה, לא קל, לא קל. אתה חושב שאתה נכנס לבית כנסת, בוא'נה, מכירים אותו, זה ראובן, מה קורה? אף פעם לא ראינו שהוא קשה, נכון? אבל הוא מגיע למה? הוא מנתק את עצמו. אז מה, אני עשיר, מצוין, אבל אני עושה את זה לשם שמיים, אני עושה את זה לכבוד, לצורך העניים. זאת הוא צריך להגיע במוח, בסוף זה לא פשוט, אבל תדעו לכם, זה מעלה מאוד גבוהה. הקדוש ברוך הוא מתגלה, ככה כתוב, מה אומר שהוא מתגלה לכמה סוגי אנשים. אחד האנשים זה מלך, נכון? מלך, למה? הוא מה? הוא עכשיו, המלך, בידו הכל, נכון? הוא עכשיו, מה שהוא מחליט, הקדוש ברוך הוא תמיד מתגלה אליו, אומר, תעשה ככה, תעשה ככה, אל תעשה ככה, כל פעם איזה פחד מכניס לו, כדי שהוא כל הזמן יירגע. למה? כי כל מה שהוא יגיד, יעשו, זה מלך. אז הקדוש ברוך הוא מתגלה למלכים, לעניים. קרוב השם לכל קוראיו, לכל שקראו באמת. עני הוא הכי אמיתי, למה? אין לו באמת. לזה חשוב מאוד מאוד, חס וחלילה אדם, צריך כל הזמן להשתדל, כן? לחפש את העניים האלה. איך אומר הזוהר הקדוש? לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח לאדם מתנה. איזה מתנה? לפעמים. איך מישהו אמר לי פה בית כנסת כל יום, מה זה כל יום? כל יום וכל היום. עוד בתי כנסת ככה לא חסר פה.
אז אדם מסתכל, הוא אומר, רגע, מה עכשיו? נו, מה? כל פעם אותם אנשים נכנסים. הוא אומר, שמע, זה אתה שכל. זה מתנה, בורא עולם שלח לך מתנה עכשיו. אני. מה אכפת לך? מה הוא עושה? מה הוא לוקח? לא משנה. ברור לנו שיש מקומות, יש מצבים שאדם צריך לחקור והכל, שהכסף שלו ילך רק לדברים טובים. אבל לרוב, ברוך שאנחנו רואים, בסדר. נכנס, רוצה, תשחרר. עכשיו, כדי שלא תביא לכעס ועצבים, איך אמרתי פעם, אתה תיכנס לבית כנסת תמיד, מה? או שלכותל, אדם הולך לכותל, כל מיני מקומות כאלה, כל הזמן יושב, ואתה עכשיו אומר, וואלה, מה, כל 2 מטר? אבל אדם, איך כתוב, במלחמה תעשה, תחבולות תעשה במלחמה, נכון? מה התחבולות האלה? הוא לקח 10 שקל, 20 שקל, 100 שקל. תגיד, כל זה פה בכיס, כדי שאני אוכל מה לתת? אתה יודע איזה כיף יהיה לך יותר קל, אתה הולך, אחד עושה ככה, אבל אתה לא אומר, לא עושה חשבונות. רגע, יש לי, אין לי. כבר מראש תכננת, יש לך כסף קטן, לא משנה. מה שיש, אתה כבר יודע שזה מה? לצורך אותם אנשים, אז אתה אומר, קל לך, שקל, 2, 50 אגורות, לא יודע מה. יותר קל לך, למה? כי כבר הפרשת את זה, שמת בכיס, אתה אומר, במילא זה כאילו, לא יהיה לך, אתה עובד על המידות שלך, זה ככה כתוב, אדם צריך לעבוד על המידות שלו. בסדר? טוב, אומר, אז כמו שאמרנו, התפילה לעני אצל השם היא התפילה הכי מתקבלת, וזאת מפני שלעני יש לב נשבר יותר מכולם, ושם מדובר בעני בגשמיות, שתפילתו מתקבלת יותר ממשה רבנו ודוד המלך, זה גשמיות, כולם מה מבקש, אין לו מה לאכול, תן לאכול, לחם לאכול ובגד ללבוש, תן משהו. הוא אומר, תדע לך, אבל יש גם עוני בדעת. איך אומר הרמב"ם אומר, יותר אדם צריך לחזור בתשובה, אנחנו מתקרבים לימי הסליחות, 1.5 שבוע, כמה נשאר? שמה פחות, שבועיים, הנה, תהיו באב. שבועיים, אנחנו מתחילים סליחות. אומר הרמב"ם, אתה חוזר בתשובה, וואלה, אבא, חיללתי שבת פה, לא קמתי בבוקר, לא זה, ממש, הוא כל הזמן עובד על הנקודות האלה, עשיתי את זה, אכלתי לא קשיר אולי בטעות, בשר חלב, לא יודע, טעיתי. הוא אומר לך, תשמע, עזוב את כל זה. הכי חשוב, אומר, לחזור, מה? בדעות שלך, דעות הכוזבות. אדם לפעמים אומר, מסתכל, מה ההלכה הזאת עכשיו? מה עכשיו ההנהגה הזאת עכשיו? הוא, בדעה שלו, יש לו דעות משובשות והוא לא שם לב בכלל. הוא אומר, על זה יותר צריך לחזור בתשובה. לא מסתדר לו, כל מיני, כן? דעות, יש לו דעה ככה. טוב, אז הוא אומר יותר, זה אני אומר, זה אני בדעת. הוא אומר, תחזור על זה בתשובה ותבקש, ברור העולם, יש לי לפעמים הסתכלות לא טובה. תן לי, כדי תפתח לי את העיניים, כשיהיה לי הסתכלות טובה, שאני אוכל באמת לדון את כל האדם, את ההלכה, את הרבנים, לא משנה מי, באמת לקפסו, תפתח לי את המוח הזה, ככה הוא אומר פה, תראה מה זה. כל שכן מישהו אני ברוחניות, כשמתפלל הוא להשם יתברך, שיקרב אותו אליו יתברך, בוודאי שהוא ישמע תפילתו ויעשה בקשתו. כן, הוא אומר, ויזכה להתקרב אליו יתברך, כי באמת אין עניות, כן, היינו חסרון יותר גדול מזה שהאדם רחוק הוא מהשם יתברך ושאין לו קרבה להשם. ונמצא שאדם אשר שקוע בתאוות עבירות ומידות רעות, מה העצה אומר? זה רק על ידי שהוא יתפלל כעני, העומד בפתח, אשר כולו תלוי באותו אדם שיפתח את ידו, כן, וכפי איך שיפעל לעני בדיבורו, כן, יקבל. כמו כן אדם אומר אותו דבר, כי דיבורו להשם יתברך יצליח לפעול את הקרבה להשם יתברך, והכל יתפלל במתנת חינם. כן, אל תביא לי, כי תדעו לכם, כל תפילה, כל דבר אדם שמבקש, הוא צריך לשים צ'ק. כן, אדם כתוב בעולם הזה, אם אתה נהנה, צריך לשלם. איך אדם אחד נכנס לאיזה בית, רואה, טוב, מה נעשה? קצת רעב, קצת רוצה לשתות, דופק בדלת, נכנס, אף אחד לא פותח לו, לא כלום. טוב, לא מבין, מה קורה פה? טוב, מסתכל שמאלה, יש מישהו בבית, הולך, עושה סיבוב. טוב, נכנס למטבח, הוא רואה איזה שולחן ערוך. מה זה? חבל. כיד המלך, רק שב פתוחה. עכשיו, לא נעים לו, מה נעשה? אבל כשהרב מתחיל לדקדק, הוא רואה שאין אף אחד. בטח אומר, טוב, מי שפה בטח הכין את השולחן, הוא על דעת זה שמי שייכנס, הנה הפקר, מה יש? מה, אני גם ככה רעב. מקסימום אחר כך נתחשבן, אני יודע מה. טוב, נכנס, ככה, עשה חיפוש, לא מצא אף אחד, התחיל לאכול, וזה, ופה פתאום, אתה יודע, תיאבון, מביא תיאבון, פותח מקרר, הוא, יאללה, קדם, גלידות, פרווה, אני יודע מה שיש. בסוף ככה, ישן, ככה, הלך לישון, שבע, לא. אבל הבית מגיע, אומר לו, כל הכבוד, אשריך. זה חכם היה, למה? היה אומר לו את המחיר, לא היה אוכל, אומר, אני אלך לקיוסק שם, אולי יותר זול. אמר לו את המחיר, תפס את הראש, מה עכשיו? אכלת חביבי, תשלם.
תדעו לכם, בעולם הזה אותו דבר, אתה נהנה קצת יותר, משלם, בהתאם, מה נעשה? נוסע באוטו כזה, פאר, משלם, גר בווילה כזה, תהנה, הכל בסדר, רק שתדע, צריך לשלם. טוב, אז הוא אומר, כמו כן האדם, כפי דיבורו להשם יתברך, יצליח לפעול את הקרבה להשם יתברך, והכל יתפלל במתנת חינם, ולא כמי שחושב שמגיע לו, והרבה בתפילות ותחנונים להשם יתברך, עד שיזכה שיקבל הקדוש ברוך הוא תפילתו, כן? ויזכה אותו לקרבה אמיתית. טוב, נגיד עוד משהו קטן, ובעזרת השם, נגיד מה שהבטחנו, העניין של שלום בית, מאוד חשוב להקשיב, כי זה חשוב מאוד גם לט"ו באב, וגם בכלל, כל השנה, אדם, כל החיים, בסדר? עכשיו הייתי אצל מישהי, וזה מאוד ריגש אותי, כן? בעלה הלך לפני כמה שנים, ככה פתאום, ואתה רואה, כאילו היא ממש, היא לא, היא התנחמה כבר, כן? מאוד קשה, אבל אתה רואה כל כך אהבה, אמרתי, אני אשמור את זה, והנה, זה עכשיו יוצא לי, כן? עכשיו, הרגע חזרתי, אתה אומר, היא כל כך מספרת על בעלה, מה, אתה אומר, וואו, איזה אהבה, כאילו עד עכשיו היא כל כך ממש דבקה אליו, הוא גם בא אליה בחלום, וסיפר לה, תפסיקי לבכות, הכל אצלי בסדר, והכל טוב, וממש, ואתה שומע שהיא ממש, אפילו, תראו מה זה, היא ריגשה אותי מאוד, כמו שהגמרא אומרת, היא השאירה לו הרבה כסף. היא אמרה, לא רציתי, אני חילקתי את כל הכסף, לא ידעתי, הייתי כל כך, חילקתי הכל כדי שיהיה לו נחת רוח בשמיים. אתה אומר, וואו, הוא בא בחלום, תשמעי, כולו בלבן מגיע, כולו. אז אני לוקח בנקודה, היא אומרת, תראה מה זה, זה עוד יותר ריגש לי. הלוואי הייתי גרושה, אז יכולתי, איך אומרים, עוד לראות את אותו, כן? לראות, כאילו שתבינו כמה זה כואב. תדעו לכם, זה לא פשוט. להיות גרוש, בסדר? זה כמו, לא עלינו, אבא מת. זה לא פשוט. אנשים לפעמים עושים מהלכים, לא חושבים. תראו, הנה, היא מספרת, מת, הלך לה, והיא עדיין, 9 שנים כבר, היא עדיין, איך אומר, אוהבת אותו בצורה מדהימה. כאילו, עד כדי כך. טוב, הוא אומר, ואתם הדבקים בהשם יתברך בחיים כולכם היום. אמרתי, דבקים, כן? אדם שהוא דבק בהשם יתברך, זה נקרא אדם חי. ולא כמו אותם אשר, כן? אומר, אנשים שוטים, החושבים שמי שמבלה את ימיו להבל וריק בכל מיני תענוגות ותאוות של העולם הזה, זה נקרא אדם חי. להפך, זה נקרא אדם מת, כי רשעים בחייהם קרואים מתים, כך אומרת הגמרא. אדם חי, אתה אומר, הוא מת, איך? אבל הוא, כן, אבל בלי תורה ומצוות, מה זה שווה? אבל יש מתים שכבר מתו, הלכו לעולמם, הם נקראים חיים. למה הם נקראים חיים? הם באמת עסקו כל החיים בחיים. הם התעסקו בחיי העולם הזה, כדי להחיות את נפש כל אדם ואדם, ולהראות לו את האמת שבתורה. אז הם, כשהם מתו, אז הם נקראים חיים. אבל אדם שהוא חי בדבקות בהשם יתברך, עוד בעולם הזה, הוא ממש חי כמו בעולם הבא. כי ידוע הדבר בשם הבעל שם טוב, שהמקום שבו תהיה מחשבתו של האדם, שם הוא נמצא. הוא אומר, כדי להגיע למידה הזאת של הדבקות בהשם, צריך לשים לנגד עיניו שהשם יתברך נמצא מולו. הוא מסתכל תמיד על מעשיו, וכאשר יעשה זאת, יזכה גם להינצל מעבירות, כי מאחר והוא דבק בהשם יתברך כל היום, תחשבו, האדם כל היום דבק בהשם. איזה עבירה הוא יכול לעשות? וגם אם הוא יעשה עבירה, אתה יודע כמה הוא מתחרט על זה וחושב, הוא רק עליו יתברך. הוא לא יחשוב על עבירות, יצרו לא יוכל להיכנס במחשבתו, מאחר שאין שתי מחשבות משמשות יחד. ככה גם ההצעה בתפילה של האדם, כן, האדם שהוא מתפלל, אז פתאום באים לו כל מיני ערעורים, אז יפסיק לכמה אלפיות השנייה, כן, ושוב ימשיך להתפלל. טוב, וכן הוא בא בדבר רבנו ז"ל, מי שיש לו אמונה הולך לעולם הבא בלא חטא. ואמונה פירושו להאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו ומשגיח עלינו. ועוד, שעל ידי הדבקות, דהיינו, דבק במחשבתו בהשם יתברך, על ידי זה יזכה שלא יראה לו נזק או תקלה. תראו, מחשבה זה דבר עוד יותר גדול. זה מה שאמרתי לכם עד לפני רגע, כן? על התפילה שהתפללתי, זוכרים, זה היה בלב. אני פעם דיברתי איתכם על זה. הלב, יש לו כוח עצום. כי כתוב, כן? העיניים הם בסך הכל רואות, נכון? תראו, דבר טוב אפשר ללמוד מזה. אנחנו לומדים אומנם דבר גנאי, כי בכל, העיניים זה הסרסור של מה?
של האדם, כי כתוב, העיניים רואות, הלב חומד, ומה בסוף? הכלים כבר עושים את... למה? כתוב, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. קודם כל תגיד עיניים, למה אתה אומר לב? כי אומר, ההסתכלות הראשונה, במקרה ראית ככה דבר לא טוב, עכשיו זה נכנס ללב. עכשיו הלב מתחיל להראה, רגע, להסתכל עוד הפעם. אתה עכשיו מתחיל כבר מוח. מוח זה הכי גבוה. בין בעבירה ואם במצווה. איך כתוב? מחשבה טובה, השם מצרף, למעשה, ממש מעשה, חשבת לעשות מצווה, ולא עלתה עליך, אבל חשבת לעשות, תדע לך, זה דבר גבוה מאוד. תחשבו מה זה תפילה. אדם מתפלל, אבל קרב ליבו, מה זה ליבו? לב, ישר למוח. הוא אומר, הוא רק חושב, הוא אפילו לא מוציא. מהפה, דבר גדול מאוד. זה ישר, אתה מיד מקבל את זה, תראו מה זה. טוב, אז הוא אומר, הנה יש עוד עצה שעל ידי יוכל אדם להגיע לדבקות, וזה יהיה על ידי שיתחיל בכל יום מחדש. מבחינת חיים כולכם, היום. היום אומר דווקא, שבזמן שאדם מתחדש בכל יום ויום, הוא נעשה כבריאה חדשה ממש. ואז בנקל יהיה לו, כן, אומר, להגיע אל הדבקות, כי ברגע שהוא עושה תשובה, שזו התחלה חדשה, הוא נקי יותר, וממילא, כן, הוא אומר, יוכל להגיע לדבקות בהשם יתברך. זה צריך להתבונן בתפילה, רבותיי. אנחנו כל יום אותה תפילה, כן? בתפילת ערבית, המחדש בכל יום, תמיד, כן? כל הזמן, המחדש, תסתכל מה אתה קורא. טוב, רבותיי, הגמרא אומרת במסכת יבמות, מה שהבטחתי על שלום בית, בסדר? זה מאוד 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 מדהים, תקשיבו טוב. לעולם יאהב אדם את אשתו כגופו, ויכבדנה יותר מגופו. זאת אומרת, יש פה, כן, חיוב, פועל יוצא, מה החיוב? לעולם יאהב אדם את אשתו כגופו. והפועל היוצא הוא שהוא, מה? יכבדנה יותר מגופו. נכון? איך אפשר אהבה וכבוד? כבד את אביך ואת אמך. רגע, כבד את אביך ואת אמך, מה עם אהבה? לא צריך לאהוב. זה שכל. כשהם הביאו אותי לעולם, אז אני צריך לאהוב. נכון? אז מה העניין של האישה? אז הוא אומר פה, תראו מה זה. הרב זילברשטיין שואל את השאלה הזאת בספרו חישוקי חמד, והוא שאל את מה? את הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה. אז הוא אומר, מה התשובה פה? הרי יש מצווה לאהוב כל יהודי ויהודי, נכון? איך כתוב? ואהבת לרעך כמוך, אז למה אתה צריך, בגמרא צריכה להזכיר לי גם את אשתו לאהוב יותר מגופו? כבר אמרת לי פעם אחת, יש לי פסוק, ואהבת לרעך כמוך, אשתי גם נכנסת לשם, למה אתה צריך להגיד לי את זה מיוחד? שאלה כזאת, אגב, על גר, נכון? ואת גרך תאהב. טוב, אולי הוא לא נכנס לקטגוריה, אז הוא כאילו עבר איזשהו תהליך, נכנס כגר, עכשיו תאהב אותו אהבה מיוחדת. באמת, עזב הכל, נכנס לעם ישראל, 613 מצוות, לא פשוט. לא 7 מצוות בני נוח, מה זה 7 מצוות? גם את זה הם לא שומרים היום, כן? אבל 613, זה לא פשוט, זה לעזוב, תאהב אותו, תחבק אותו, תנשק אותו. טוב, אתה מרגיש באמת אהבה מיוחדת, מצווה מיוחדת לאהוב אותו. חוץ מאהבה אהבת לרעך כמוך, אבל עדיין על אישה, שאלה, תראו מה זה. הוא אומר פה הרב, איזה תשובה יפה, תשובה מנצחת, וזה כולנו צריכים לקחת מוסר. הוא אומר, מה צריך חיוב של העולם יאהב אדם את אשתו כגופו? הרי זה נכלל במצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. הוא אומר הרב חיים קניבסקי, עונה לו, כן, לרב זילברשטיין, שיש כאן חיוב מיוחד. יש מקרים שבהם אדם לא חייב לאהוב אדם מישראל. איזה חיוב? מה, אבל אני צריך לאהוב? לא, תדע לך. איך אומר הבעל התניא? אומר, אי אפשר לשנוא יהודי. אתה יכול לשנוא או לא לאהוב, להשתמש במושג יותר לא לאהוב. את מה? את המעשים שלו. אדם עכשיו חוטא, עושה עבירה. מה, אתה אוהב אותו? אני אוהב אותו, נכון, אני לא אוהב את המעשים שלו, אז אני אוכיח אותו. מה עם האישה? אומר, אישה, לא משנה מה ראית אצלה. זה, אגב, לפעמים, לא לפעמים, יש כמעט כל מיני מקרים כמו הלכות שבת, או כל מיני הלכות כאלה, גם לומדים את זה מסכת שבת שם. אומר, יש דברים שאיך כתוב, עדיף שלא תעיר, עדיף שיהיו שוגגים ולא מזידים. כשאתה יודע שאתה תגיד ולא יקשיבו לך, ואתה יודע שמה, שבמצווה הזאת, באמת, זה לפה ולפה. הכוונה שלא אומרים את זה בפרסיה, ואין בזה יותר מדי, כי ביכול, אם אתה תגיד, יעשה יותר נזק, עדיף שאל תגיד, יהיו שוגגים. אז הוא אומר, אשתך כמה שיכולה לעשות דברים על פניו נראה לא טובים, על פניו אתה מאוד שונא, ואתה עכשיו צריך לשנוא, מה? לשנוא את המעשים שלה, לא. תאהב כגופך, תחשוב, ממש, תראו מה זה. הוא אומר, יש מקרים שבהם אדם חייב לאהוב אדם ישראל, כן?
אבל כל זה לא לגבי אשתו. אדם לגבי האישה זה לעולם יאהב אדם את אשתו כגופו, מעבר לגדרי ואהבת לרעך כמוך. את האמת זה מביא הרב וולך בספר שלו. אז בעזרת השם רבותיי, שכולנו נזכה לאהוב כל אחד מישראל. אנחנו בדיוק עכשיו עברנו את 9 באב, צמנו, עשינו, נו מה? צריך לקחת דברים, לא המדרש עיקר אלא המעשה. אז באמת לסיכום, הקדוש ברוך הוא על זה הדרך, נותן לאדם ילדים, נותן לאדם אישה, כל זה להגיע למטרה מסוימת. או אדם, יש לו אבא ואמא, לא לכולם יש אבא ואמא. כן, אדם נולד, מסכן, אני יודע מה, ולא זכר, אבא שלי זכר, לא, בעצם אבא שלי זכר, אבא היה לו, ברוך השם. אמא למשל הוא לא הכיר. בגיל 3 הלכה לו אמא, נו. אבל יש כאלה, לא אבא ולא אמא, אז איפה כיבוד אב ואם? כיבוד אב ואם, נכון? יש לו מצווה כיבוד אב ואם. כל המצוות, לקחתי בסיסיות, מצוות מאוד בסיסיות. תדע לך, אם אדם לא יהיה לו ילדים, הוא לא יודע איך לרחם. כשיש לאדם ילדים, כשאנחנו מזכה אותו שיהיה לו ילדים, כדי שקצת יהיה רחמן. אבל כל זה רחמן לעם ישראל. הבנתם את הרעיון? לא, תלמד להיות רחמן כמו שאתה לילדים, גם על שאר עם ישראל. אשתך, למה יש לי אישה? תעבוד על המידות, מה שהיא אומרת לך, נו, זה בורא עולם מדבר איתך. על אותו רעיון, אם אני מצווה, ואהבת לרעך כמוך, ובכלל, זה לא קשור כביכול לאשתי, אשתי זה כגופו, אז במילא, אם אני אוהב את אשתי כגופי, אז אני צריך להגיע למטרה שאני אוהב כל יהודי ויהודי כגופי. וואו, אתם קולטים את זה? זה המטרה, נכון שזה כביכול לא כתוב מפורש, תאהב. אומר, אבל תדע לך, כל הדוגמאות האלה, כל אדם מה שעובר בחייו, כל מה שהקדוש ברוך הוא מלטף אותו ועוטף אותו, אם זה מצוות מעקה, נקרא, אם זה מצוות מזוזה, בית, כל הדברים האלה מלמד אותנו משהו. כדי שבעזרת השם ניקח את הדברים, ניקח את הכלים האלה ונגיע בעזרת השם מושלמים לעולם הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.